כאשר אתה לא מבין מה המשמעות של לפגוע בהנהגה של ארגון. אילו היינו פוגעים בהנהגת הארגון הזה במהלך כל השנים, מבחינתי מ-2003 ועד היום, היינו יכולים לשנות מציאות. לא עשינו את המעשה למרות שיכולנו לעשות את המעשה. יכולנו לפגוע בהנהגת חמאס לא פעם ולא פעמיים. אז למה? אני גם יודע שאתה בחלק מהמקרים הייתה לך גישה ניצית כלפי הנהגת חמאס, כולל יחיא סינואר שהדור מהלך בינינו. למה הוא עדיין חי? יחיא סינואר חי לצערי הרב, כי מדינת ישראל החליטה שהיא לא רוצה לצאת להרפתקה ברצועת עזה. מהם השיקולים של ראש הממשלה אינני יודע. אני העליתי את הנושא הזה לא פעם ולא פעמיים. יורם כהן שהיה ראש השירות העלה את הקו הזה לפניי, רונן המשיך בזה אחריי. אני יכול לחשוב שראש הממשלה איננו רוצה להיגרר למלחמה, יש לו בעיית לגיטימציה פנימית ובינלאומית. זה כל הרע הזה שנפל עלינו. אני עדיין אופטימי. אני אופטימי כי אחד, אין ברירה אחרת. שתיים, כי אני חושב שמגיע לעם ישראל שאנחנו נהיה במקום אחר. אבל בשביל שזה יקרה, אנחנו צריכים בראש ובראשונה להחליף את ממשלת האסון הזאת. אין לנו ברירה אחרת. היא הכשל המרכזי, והיא מה שמונע בעדנו כרגע ליצור עתיד אחר ברצועת עזה. היא ממשלה שמונעת בעדנו מלשקם את החברה הישראלית. יש כאן הזדמנות אדירה בעיניי מול החברה הישראלית, מול ערבים וחרדים. אני חושב שצריכים להסתכל מחדש על מהי אזרחות במדינת ישראל, ולהגיע לפתרון הפשוט מאוד. אזרח במדינת ישראל הוא זה שמשרת את מדינת ישראל כפי שמדינת ישראל תקבע. אזרח שלא ישרת את מדינת ישראל, כאשר יגיע גילו ויקבע על פי מדינת ישראל, לא יוכל לבחור ולא יוכל להיבחר, לא יוכל להיות עובד ציבור, לא יוכל לקבל תקציבים מהמדינה. אבל בשביל זה צריכים לעשות שינוי, בשביל זה צריכים מנהיגות, בשביל זה צריך להיפטר מממשלת האסון הזאת וללכת ולהתחיל לשקם את מה שקרה לנו כאן לשנים רבות קדימה.